סיפר אחד מגדולי בעלי המוסר, משל ידוע, היה איזה אדם אחד שעשה מעשה חשוב, מעשה גדול, והמלך כל כך הכר אותו, כל כך החשיב אותו, עד כדי כך שהמלך שלח לו הזמנה ואמר לו ביום פלוני, בשעה פלונית, אני פותח את כל אוצרות המלוכה בפניך, שעה אחת. יש לך להיכנס לכספות שלי? מה שתיקח שלך. בן אדם הסתכל על התאריך, פותח את היומן, עוד תשעה ימים. התחיל לקנות מזוודות וארגזים, והשכיר עגלות. קשר אותם אחד אל השנייה, עשה רכבת כזאת, משך אותם, מגיע ביום המיוחל, בשעה המיוחלת, אומר לו השומר, כן אדוני, מוות את כל הגרוטאות שלך, זה ארמון המלך פה, זה לא שוק הפשפשים. הוא אומר, לא, לא שאלתי אותך בכלל, מי אתה בכלל? מוציא את ההזמנה ככה, אדם חשוב, בא, יש לי הזמנה מהמלך. ההוא מסתכל, משפשף את העיניים, מה? שעה להיכנס לחדר האוצרות של המלך? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אתה הולך להיות מיליארדר. מה זה קורטאות האלה? אמרו, תגיד לי, כמה אני יכול להכניס בכיסים? הבאתי מזוודות, הבאתי קרטונים. נכניס, אצל המלך זה לא שוכב שטרות, זה חבילות. אמרו, אתה צודק. פתח לו את השער, חבו תיכנס. איכשהו נכנס לארמון. עמד אדם לידו, אומר לו, אדוני, תסתכל על השעון, שעה עשר. ב-11 מוציאים אותך מהארמון. יש לך שעה. בן אדם פעם ראשונה נמצא בארמון המלך. להיכנס לארמון של המלך זה דבר מעניין. הוא מסתכל ככה על היופי הזה, ואיזה קירות, ואיזה נברשות, איי, איי, איזה ככה, ואיזה... אין לא ראתה אלוקים זולתך. הוא מסתכל בשעון, עשר ועשרה, טוב, חמישים דקות זה יותר מדי להיות בכספת. גם ארבעים דקות מספיק. בוא נלך לשם לראות מה יש. ושתי שומרים איתו צמודים, פתאום הוא שומע מוזיקה יפה. הוא אומר להם, מה זה המוזיקה הזאת? אמרו להם, זה התזמורת של המלך, הם עושים חזרות עכשיו. אתה לא יודע איזה כלים, חבל לך על הזמן. זה שמע ככה, תראה לי, הכניסו אותו, הוא רואה 70 נגנים, פש, איזה כלים, איזה לבוש. התיישב שם על הספה, מסתכל בשעון, 10.25, אמר בסדר, גם 10 דקות, רבע שעה מספיק, זה רק לרוקן. ישב, מבסוט, שמח וטוב לב, איזה מוזיקה. והם קיבלו הנחיות מראש, סחררו לו את המוח. עשו, עברו ממקם הזה למקם הזה, עברו, חרזו. הוא מסתכל בשעון ה-20-11, בא לקום, מישהו אומר לו, הלו, שב. בא מישהו עם מגש מלא עוגות, אין אותם בשום קונדטוריה בארץ. איזה עוגות. אמר לו, זה, חבות ועריך מזונות. זה מהמטבח של המלך. הוא אומר, רגע, זה חלבי וזה פרווה, זה... כל הסוגים. זה עם שוקולד, זה בלי שוקולד. הוא אומר, רגע, אני טעה מזה, טעה מזה, טעה מזה. בא ללכת, בא מישהו, אומר לו, רגע, אדוני העץ. הוא אומר, מה זה, אז קרה פה? עזוב עכשיו, אני צריך ללכת לזה. כבר רבע לאחד עשרה. איפה החדר של האוצרות של המלך? הוא אומר לו, בוא נראה לך. בדרך, פתאום עובר איזה מישהו עם מגש של סלט פירות, כל הצבעים, עם קריסטלים כאלה יפים. אומר לו, בכבוד, אדוני, תטעם. הוא אומר, מה תטעם? טוב, אני טעם. טעם? אפשר עוד צלחת? כן. פתאום מישהו בא עם אדמה, שהכול, עצה איסבה. אדוני, שבע דקות ל-11, נו כבר איפה זה? איפה שהוא הולך, לכל כיוון שהוא הולך, יוצאים לו כל מיני דיילים ודיילות ואנשים, מביאים <ובאל starter> לו, הוא טועם מזה וטועם מזה ורץ מריצה וטועם ונחנק. השעה ה-11 הגיעה, השעון צלצל, ואז הוא בא בדיוק לקחת איזה גלילית ממולט, אמרו לו, אדוני, 11. החוצה. מה החוצה? אני באתי לארמון של המלך. היית בארמון שעה. לא, אני צריך את ההוצאות. אדוני, תראה לי את הפתק, 10 עד 11. 11. אחד עשרה. החוצה. השומר לו בינתיים מחכה בחוץ, אולי יצא, ייתן לו טיפ. רוטו לא יוצא עם כל הסחבת שלו. אומר לו, אמרו, אמרו, נו. אומר לו, מנו. איפה השירותים <שמע> <הם> קובלי <שמע> הבטן? אכלתי, שתיתי, הרגו אותי, חנקו אותי, מה הולך פה? אמר לו, איפה הכסף? הוא אומר, רשע, כולם אמרו, יש לך בכסף אתה, אכלתי, שתיתי, מה קרה לך אתה? הוא אומר, אבל באת בשביל משהו? באתי! שטנים פה, כל העובדים בערמון התחיל לקלל אותם אלף ואחת קלות. טיפש. מי אמר לך לשמוע מוזיקה עכשיו? מי אמר לך ללכת לאכול גליליות? תגיד לי, באת לעולם לאכול גלידה אמריקאית? תגיד, אתה משוגע. אבל אנשים מטורפים, אנשים חיים בעולם, ושוכחים מיום המוות, מיום היוולדו. נולדת והכניסו אותך לארמון המלך! נולדת מלך! יש לך שעה! מתי אתה תצטרך לעזוב את הארמון? ומה אנחנו עושים? מישהו בא לשאול אותי, הרב, אני יכול למכור פטישים ביום העצמאות? תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? באת לעולם למכור פטישים? באת לעולם לאכול תירס חם? זה מה הראש שלך שלך עכשיו התירס חם? לא, אני רוצה למכור כתף. שמעה? באת לעולם לאסוף, למלות מאוצרות של המלך, תמלא, תכניס! תכניס פרה רש"י תוספות, תכניס... ריבונו של עולם! לא חרם על החיים? לא חרם על הרגעים? נעלה לשמיים, מה נגיד?